ואת הארץ אשר נתתי לאברהם וליצחק לך אתננה, ולזרעך אחריך אתן את הארץ, ויעל מעליו אלוהים במקום אשר דיבר איתו, ויצב יעקב מצבה במקום אשר דיבר איתו מצבת אבן, ויסך עליה נסך, ויצוק עליה שמן, ויקרא יעקב את שם המקום אשר דיבר איתו שם אלוהים בתל, וייסעו מבתל, ויעוד כברת הארץ לבוא אפרתה, ותלד רחל ותקש בליתך, ויבקש אותך בליתך, ותאמר לך עם ילדת אל תראי כי גם זה לך בן, ויהי בצאת נפשך כי מתה, ותקרא שמו בינוני, ואביו קרא לו בנימין, ותעמוד רחל ותיקבר בדרך אפרתה היא בית לחם, ויצב יעקב מצבה על קבורתך, היא מצבת קבורת רחל עד היום. ויסע ישראל ויית עולו מעלה למגדל עדר, ויהי בשכון ישראל בארץ ההיא, וילך ראובן וישכב את בלהה פילגש אביו, וישמע ישראל. ויהיו בני יעקב 12, בני לאה בכור יעקב ראובן, ושמעון ולוי ויהודה ויששכר וזבולון, בני רחל יוסף ובנימין, ובני בלהה שפחת רחל דן ונפתלי, ובני זלפה שפחת לאה גד ואשר, אלה בני יעקב אשר יולד לו בפדן ארם. ויבוא יעקב אל יצחק אביו ממרא קריית הארבע, היא חברון אשר גר שם אברהם ויצחק, ויהיו ימי יצחק 100 שנה ו80 שנה, ויגבה יצחק ויעמוד ויאסף אל עמיו זקן ושבע ויקברו אותו עשיו ויעקב בניו. ואלה תולדות עשיו ואדום. עשיו לקח את נשיו מבנות כנען, את עדה בת אלון החיתי, ואת האוליבמה בת ענה בת צבעון החיבי, ואת בסמת בת ישמעאל אחות נביות, ותלד עדה לעשיו את אליפז, ובסמת ילדה את רעואל, והאוליבמה ילדה את יוש ואת ילם ואת קורח. אלה בני עשיו אשר יולדו לו בארץ כנען. ויקח עשיו את נשיו ואת בניו ואת בנותיו ואת כל נפשות ביתו ואת מקנהו ואת כל בהמתו ואת כל קניינו אשר רכש בארץ כנען, וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו, כי היה רכושם רב משבט יחדיו, ולא יאכלה ארץ מגוריהם לשאת אותם מפני מקניהם. וישב עשיו בהר שעיר עשיו ואדום. ואלה תולדות עשיו אבי אדום בהר שעיר. אלה שמות בני עשיו: אליפז בן עדה אשת עשיו, ראואל בן בסמת אשת עשיו. ויהיו בני אליפז תימן אומר צפוב וגעתם וכנז, ותמנע הייתה פילגש. לאליפז בן עשיו ותל אליפז את עמלק. אלה בני עדה אשת עשיו, ואלה בני ראואל נחת וזרח שמה ומיזה. אלה היו בני בסמת אשת עשיו, ואלה היו בני אוליבמה בת ענה בת צבעון אשת עשיו. ותלד לעשיו את יוש ואת ילם ואת קורח. אלה אלופי בני עשיו. בני אליפז בכורי עשיו: אלוף תימן, אלוף אמר, אלוף צפו, אלוף כנז, אלוף קורח, אלוף געתם, אלוף עמלק. אלה אלופי אליפז בארץ אדום. אלה בני עדה. ואלה בני ראואל בן עשיו: אלוף נחת, אלוף זרח, אלוף שמה, אלוף מיזה. אלה אלופי ראואל בארץ אדום. אלה בני בסמת אשת עשיו. ואלה בני אוליבמה אשת עשיו: אלוף יעוש, אלוף יעלם, אלוף קורח. אלה אלופי האוליבמה בת ענה אשת עשיו. אלה בני עשיו, ואלה אלופיהם ואדום.